ברוכים הבאים לטקס יקירי ויקירות העיר תל אביב יפו לשנת 2021, חג עצמאות שמח! אז בשעה הקרובה נספר את סיפורה מעורר ההשראה, לא בזום, לא בפיד, אלא בלייב, כאן על בימת המשכן למוניות הבמה. זאת ידע כל אדם, איפה הכרת אותו? בטינדר. מה זה, מושב בדרום? הוא יבוא, יום יבוא, יום יבוא, הוא קרב והולך בנתיבו. לא יושפע שום אדם על גזעו וצבעו. יום יבוא, יום יבוא, הוא יבוא. זו זכייה גדולה מאוד עבורי לעמוד כאן ביניכם באירוע המרגש והיפה כל כך, לחברת האנשים שנבחרו והוכתרו היום, או כפי שאני מבקשת לכנות אתכם, האנשים שאכפת להם. יקירים יקרים, קהל נכבד, יום העצמאות שמח! יום יבוא, יום יבוא.